קורה? כאן מאסטר אוף קארדס, והיום אני אכוון אתכם קסם קלפים ממש מגניב וקל, שכל מישהו שלא יודע להתעסק בקלפים ומישהו שכן יודע להתעסק בקלפים יצליח לעשות אותו. הוא פשוט קסם שעובד כל הזמן אם אתם עושים אותו נכון. אז יאללה, בואו נראה איך הוא הולך. טוב, אז כהרגלנו אני אראה את הקסם ואז נלמד אותו. עכשיו אני מראה למשתתף שהחבילה כאן רגילה לחלוטין. ממש רגילה. ואני יכול להראות לו שאני גם אחתוך בערך בחצי, אני אנסה הכי בחצי שזה יהיה. אני אקח מהנסיך עלה, מכאן. בערך, אוקיי. עכשיו אני גם אערבב את החבילה. גם את זאת. מצוין. עכשיו אני אתן למשתתף לבחור חבילה. נגיד הוא בחר בחבילה הזאת, אז אותה הוא יחצה. נגיד הוא חצה כאן. עכשיו אני מבקש ממנו לבחור קלף. נגיד הוא בוחר את הקלף הזה. הקלף, אני לא מסתכל. מצוין. עכשיו אני אשים את הקלף פה ואסגור את כל הרמה. פה בצורה כזאת. עכשיו אני אערבב בשיטה מיוחדת. שאני לוקח קלף אחד מלמעלה וקלף אחד מלמטה ומניח בצורה כזאת. אני אעשה ככה לכל החבילה. מצוין. נגמרה החבילה. ערבבתי אותה. עכשיו, אבל זה לאחרי זה. עכשיו אני אבדוק כמה קלפים יש בחבילה הזאת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. אז בואו נבדוק מה הקלף ה-14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 והקלף ה-14 הוא הקלף של המתנדב. טוב, אז ככה נראה הקסם. בואו נראה איך לומדים אותו. טוב, אז כל מה שצריך לעשות בשביל הקסם הזה, הדבר הכי חשוב זה להוציא את הג'וקרים מהחבילה ושהחבילה תהיה מלאה. מה שאתם עושים אחרי שאתם את הג'וקרים, תבחרו קלף. אני תמיד בוחר בשש יהלום, קלף שאני מאוד אוהב, הוא לא קלף כזה מיוחד, אז אף אחד אף פעם לא בוחר אותו. אז זה הקלף שאני בוחר, ואני אשים אותו, כל קלף שאתם בוחרים, אתם שים אותו כהקלף ה-26, שזה האמצע של החבילה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. אתם שמים את הקלף במקום ה-26. שתגיעו למצב שיש פה את הקלף שבחרתם, 26 ו-26. מה שאתם עושים, אתם שמים פה את החבילה עם ה-26 על הקלף שאתם זוכרים, וזהו, מה שאתם עושים, אתם באים למשתתף ואתם אומרים לו, תראה, יש לנו חבילה רגילה לחלוטין, אתם ממש פורסים לו את החבילה, אתם מראים לו שהכל רגיל, ואז אתם אומרים, עכשיו אני אנסה לחצות את זה בחצי, אתם עושים ככה ומחפשים את הקלף שלכם. הנה השש יהלום, פה, הנה הוא. מה שאתם עושים, אתם לא לוקחים את השש יהלום, אתם לוקחים מצד ימין לשש יהלום, את כל ה-26 קלפים האלה. אתם אומרים לו, אני אנסה לחצות בחצי, אבל זה לא בחצי, זה לא איפשהו בחצי, זה בדיוק בחצי. ואז אתם לוקחים את כל שאר עם השש יהלום. כל מה שמצד ימין אתם לוקחים בלי השש יהלום, ואז את השש יהלום איתו וצד שמאל. מה שאתם עושים אחרי זה אתם מערבבים, זה לא משנה. בצורה כזאת ובצורה כזאת. עכשיו אתם נותנים לו לבחור חבילה, אתם אומרים לו תבחר חבילה, זה החבילה שתחצה. הוא נגיד בוחר את החבילה הזאת, אז אתם מבקשים ממנו לחצות, נגיד הוא חצה ככה. עכשיו אתם מבקשים ממנו לבחור קלף, נגיד הוא בוחר את הקלף הזה. תשע לב. מה שאתם עושים, אחרי שהוא בחר קלף, אתם מבקשים ממנו לשים את הקלף פה, בחבילה שהוא חתך ממנה. אתם שמים את החבילה, את הקלף פה, ולא את החבילה שהוא חתך הצידה, אלא מה שהוא לקח ממנו את הקלף.
ואתם סוגרים על הקלף. עכשיו לא משנה מה, אם אתם עושים את זה נכון, זה יעבוד לכם. אתם עכשיו פשוט מורידים את קלף אחד מלמעלה וקלף אחד מלמטה, בו זמנית, וזה יעשה לכם את זה, שזה יהיה הקלף. אם אתם סופרים קלפים, זה יהיה הקלף במיקום של כמה קלפים יהיה כאן. אחרי שאתם עושים ככה לכל החבילה, מה שקורה אם נשאר כאן קלף אחד או שניים, אתם פשוט מניחים אותם. לא צריך להיות קשה, פשוט להניח אותם. אחרי שחילקתם את הקלף למטה ואת הקלף למעלה, אתם רואים לו, אוקיי, הרבבתי את החבילה. עכשיו אני רוצה שתספור כמה קלפים יש פה. הוא יספור, יש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. אז אתם מבקשים שיספור ויוציא את הקלף 14. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. והקלף הוא 9 לב שלו. טוב, אז ככה נראה הקסם. אם אהבתם וגם אם לא, שימו לייק, תירשמו לערוץ ונתראה בסרטון הבא.